שלום וברכה. היום במסגרת שיעורי ההלכה שלנו אנחנו נדבר תפילת ערבית. תפילות כידוע שתקנו אותם אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, וגם תפילת ערבית כשמה תפילת הערב שאותה תיקן יעקב אבינו. יעקב אבינו בדרכו ללבן לפי ציווי ההורים שלו לקחת אישה, בדרך הוא עובר במקום המקודש שעליו ייבנה בית המקדש, הר המוריה, ואז יעקב אבינו שמה הוא מתקן את תפילת ערבית. תפילת ערבית בעצם מורכבת מכמה חלקים. חוץ מכל תפילה שאנחנו יודעים שבעיקרון, שאנחנו אומרים תפילה, זה חוזר על תפילת 18, תפילת הלחש, אבל בתפילת ערבית יש לנו גם את מצוות קריאת שמע, שהיא מצוות עשה מהתורה, לקרוא בכל יום קריאת שמע, בשוכבך ובקומך, בבוקר ובערב. ולכן, בתפילת ערבית יש לנו בחלק הראשון את קריאת שמע עם הברכות שלה, שני הברכות שאנחנו מברכים לפני קריאת שמע, שני הברכות שלאחריה, שבעצם יש לנו ביום שבע ביום היללתיך על משפטי צדקך, כמו שכתוב בפסוק. בברכות קריאת שמע יש לנו שבע ברכות. שלוש ברכות בבוקר, לפני שאנחנו קוראים קריאת שמע בבוקר מברכים שני ברכות, גם יוצר המאורות, ולאחר מכן ברכת אהבת עולם, ולאחר מכן, אחרי שמסיימים קריאת שמע עם שלושת הפרשיות ואהבת, והיה עם שמוע פרשת ציצית, אומרים אמת ויציב ומסיימים גאל ישראל, שזה שלוש ברכות של קריאת שמע בבוקר, בערב יש לנו ארבע ברכות. שני ברכות לפני קריאת שמע של ערבית, ברכת מעריב ערבים, לאחר מכן ברכת אהבת עולם, ואז קוראים קריאת שמע עם שלושת הפרשיות, ולאחריה יש לנו את ברכת גאל ישראל, לאחר מכן אנחנו מברכים את ברכת השכיבנו, ואנחנו מתפללים לפני, אחרי שאנחנו מסיימים ערבית, לפני שאנחנו הולכים לנום את שנת הלילה. לגבי ברכת השכיבנו, אנחנו מוצאים שישנם שינויים בנוסחאות, פרט אצל בני אשכנז, כמו שכותב הרמ"א, היו קהילות שנהגו לאחר מכן לומר גם הרבה פסוקים, יראו עינינו, שבני ספרד לא נהגו לומר את אותם פסוקים. גם לגבי ברכת השכיבנו, אנחנו מוצאים שבשבת אנחנו משנים את הנוסח של השכיבנו. אם בימות החול אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שיציל אותנו מכל דבר רע, בשבת קודש, כיוון שהשבת היא שומרת עלינו, אז אנחנו אומרים, ופרוס עלינו את סוכת שלומך, ויש שינוי של הנוסחה בין ברכת השכיבנו בימות החול לבין ברכת השכיבנו בתפילת ערבית של ליל שבת. אז אם כן, כיוון שהזכרנו שבתפילת ערבית בחלק הראשון יש לנו את מצוות קריאת שמע, צריך לכוון לפני שקוראים קריאת שמע של ערבית, זה מצוות עשה מהתורה, מצוות צריכות כוונה. לפני שאדם מקיים מצוות קריאת שמע הוא צריך לחשוב, אני עכשיו בא לקיים מצוות קריאת שמע של ערבית, ואז לקרוא אותה בכוונה עם כל הכוונות הראויות, שמע ישראל, כל יהודי ויהודי צריך להבין, השם אלוקינו, שהקדוש ברוך הוא האלוקה שלנו, שהוא תקיף, הוא בעל היכולות, הוא בעל הכוחות כולם, והשם אחד, הוא הקדוש ברוך הוא היחיד והמיוחד, ולקרוא את כל הפרשיות כמו שצריך, כמו שכותב בשולחן ערוך, לקרוא אותם בטעמים, מילה במילה, ביחד עם החזן, לענות לאחר מכן השם אלוקיכם אמת, שהוא מסיים את שלושת הפרשיות, ולאחר מכן אנחנו מברכים את ברכת השכיבנו. דרך אגב, לפי דעת מרן בשולחן ערוך בסימן רשת דבב, בכל מקום שאדם מברך כמה ברכות רצופות, אז בסוף הוא עונה אמן. לכן, מתי שמסיימים ברכת השכיבנו, כל אדם עונה לפי דעת השולחן ערוך, ככה נוהגים בני ספרד, אומר, ברוך אתה השם שומר את עמו ישראל לעד, אמן. אבל לפי דעת הרמ"א בני אשכנז, לא עונים אמן אחרי ברכת השכיבנו, רק בברכת המזון, אחרי שמברכים שלושת הברכות הראשונות, שאומרים בונה ירושלים, אז עונים אמן בלחש. שם זה שלוש ברכות מהתורה. כך דעת הרמ"א. דבר נוסף, אנחנו רואים בתפילת ערבית, לאחר שאנחנו מתפללים את תפילת העמידה בערבית, אז יש חילוק בין תפילת ערבית של ימות החול לבין תפילת ערבית של ליל שבת. תפילת ערבית של ליל שבת, אחרי שאנחנו מסיימים תפילת הלחש, תפילת ערבית אין לנו חזרה. כיוון שבתחילה תפילת ערבית היא לא באותה דרגה של תפילת שחרית ומנחה, אז חכמים לא תקנו תפילת חזרה בתפילת ערבית, ובליל שבת, אחרי שאנחנו מתפללים את תפילת ה-18, תפילת הלחש, בליל שבת זה שבע ברכות, רק יש לנו ביום שבת קודש, אנחנו אומרים את וירחולו, וירחולו השמיים והארץ, זכר שהקדוש ברוך הוא סיים את בריאת העולם, סיים אותה שבת, קדוש ברוך הוא נח כביכול, גם אנחנו אומרים וירחולו, צריך לומר את זה בעמידה, לומר את זה ביחד כולם, יש פוסקים שאומרים שברגע שאנחנו אומרים וירחולו, זה כאילו אנחנו מעידים על מעשה בראשית, צריכים לעמוד בשעה שאומרים וירחולו, ולאחר מכן, בליל שבת, תפילת ערבית של ליל שבת, אנחנו ברכת מעין שבע. זה בעצם ברכה שחכמים תקנו אותה, כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת דף כ"ג, שמזמן הגמרא, בתי כנסיות שלהם היו נמצאים בשדות, והיו אנשים שמאריכים בתפילה, אז אם הם יאריכו וכל האנשים יתפזרו בסיום התפילה, האנשים האלה יישארו לבד, זה מה סכנה.
צריכים תקנו להוסיף עוד קטע בתפילה בליל שבת, ברכת מעין שבע, שאז יספיקו כל אותם אנשים גם לסיים את התפילה ויחזרו ביחד עם כל הציבור. אז ברכת מעין שבע בעצם כלולים גם כן, אנחנו נתבונן טוב בברכה הזאת, זה כאין חזרה לתפילת הלחש, כלולים בכל אותם ברכות שאנחנו אומרים בליל שבת, שבע הברכות, ואז לאחר שאנחנו נסיים ברכת מעין שבע בליל שבת, אומרים את הקדיש וגם בימות החול. אז בימות החול אנחנו אומרים, אחרי הקדיש בני ספרד נוהגים לומר שיר למעלות אשא עיניי אל ההרים, שזה בעצם המזמור שיעקב אבינו תיקן ואמר אותו בשעה שהוא ברח מעשיו, שיר למעלות אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. מסביר המדרש מה זה שיר למעלות אשא עיניי אל ההרים, אל ההרים עד תקרא ההרים, אל ההורים הקדושים, האבות הקדושים. יעקב אבינו התפלל שבזכות האבותיו הקדושים הוא ינצל מעשיו. אז בני ספרד נוהגים לומר את המזמור הזה, שיר למעלות אשא עיניי אל ההרים, לאחר מכן אומרים קדיש, יש למה, ואז אומרים ברכו ועלינו לשבח. בני אשכנז לא כולם נוהגים לומר שיר למעלות, אלא אומרים קדיש ולאחר מכן עלינו לשבח. עכשיו לגבי הזמן של תפילת ערבית, ישנה מחלוקת ידועה בגמרא בין רבי יהודה לחכמים, מחלוקת מסכת ברכות. רבי יהודה סובר שאפשר להתפלל לתפילת ערבית כבר מפלג המנחה. פלג המנחה זה שעה ורבע לפני השקיעה או לפני צאת הכוכבים. אבל לפי דעת חכמים, תפילת ערבית הזמן שלה הוא מצאת הכוכבים. אז למעשה, אם אדם נמצא במקום, יש מקומות, יש עדות שנוהגים עד היום להתפלל תפילת ערבית לפני השקיעה, אז גם הוא יתפלל איתם שיגיע זמן צאת הכוכבים, שזה בערך רבע שעה, 20 דקות אחרי השקיעה, הוא צריך לחזור ולקרוא עוד פעם קריאת שמע בזמנה עם כל שלושת הפרשיות. כן? מי שיתפלל מזמן פלג המנחה. ובעיקרון צריך להשתדל כל אדם, גם אלה שמקפידים, להתפלל כל יום ערבית בצאת הכוכבים, להתפלל אותה בזמנה. לא למשוך את הזמן של תפילת ערבית כמה שיותר מאוחר. אלא זריזים מקדימים למצוות. הגיע הזמן צאת הכוכבים, זמן של חושך, רבע שעה, 20 דקות אחרי השקיע, מיד להתפלל תפילת ערבית בית הכנסת, במניין, בציבור. לגבי סוף זמן קריאת שמע של ערבית, גם כן ישנה מחלוקת, מסכת ברכות, בין רבן גמליאל לחכמים. חכמים סוברים שאפשר לקרוא קריאת שמע של ערבית עד זמן חצות לילה. חצות לילה, איך אנחנו יודעים את הזמן? אנחנו מונים את הזמן שיש מזריחת השמש בבוקר עד השקיעה. הזמן שיש, אנחנו מחלקים אותו לשתיים, זה זמן של חצות היום וחצות הלילה. אז לפי חכמים, עד אותו זמן אפשר לקרוא קריאת שמע של ערבית. אבל רבן גמליאל, כמו שהמשנה שם מספרת, שפעם אחת הבנים של רבן גמליאל השתתפו בחתונה, והם שתו קצת יין, וכשהם הגיעו כבר עבר זמן חצות, הם שאלו את אבא שלהם, אנחנו יכולים לקרוא קריאת שמע? אמר להם, כן, כל מה שחכמים אמרו, שאפשר לקרוא קריאת שמע עד חצות, ושאדם יהיה לו סייג, גדר, לא יחכה לרגע האחרון, אז ידע עד חצות. אבל מי שלא הספיק, באמת יכול לקרוא קריאת שמע גם לאחר חצות לילה, עד עלות השחר. וכך נפסק להלכה. שבעיקרון צריך להשתדל לקרוא קריאת שמע עד חצות לילה, ומי שלא הספיק יכול לקרוא עד עלות השחר. דבר נוסף שאנחנו צריכים לשים לב אליו בעניין של תפילת ערבית, כמו שלגבי תפילת מנחה, אסור לאדם לאכול סעודה, בפרט אם זו סעודה גדולה, גם לפי דעת הרמה, בסימן ר' ל"ב, לפני זמן, סמוך לזמן תפילת מנחה, גם סמוך לזמן תפילת ערבית, בפרט שבתפילת ערבית יש לנו גם את העניין של מצוות עשה מהתורה לקרוא קריאת שמע של ערבית, אז אסור לאדם לאכול סעודה, סעודה שאני אומר סעודה זה עם לחם, לפני זמן תפילת ערבית. למה? ברגע שאדם יבוא לאכול סעודה, הוא עלול להימשך עם הסעודה ולשכוח מהתפילה. אז לכן קודם כל אדם יתפלל תפילת ערבית ולאחר מכן ניסה את הסעודה שלו. או אם הוא רוצה יכול לטעום משהו, לא לחם, לטעום פירות או משהו, עוגות לפני תפילת ערבית, ואז גם כן הדבר הזה מותר לפני תפילת ערבית. אם כן, אז דיברנו היום לגבי תפילת ערבית, שצריך להשתדל בכל יום להתפלל את התפילה הזאת בזמנה, במניין, בציבור, בבית הכנסת, בפרט שבתפילה הזאת יש לנו גם את העניין של מצוות קריאת שמע של ערבית, שזה מצוות עשה מהתורה, וכמו שכל תפילה וכל מצווה אדם צריך להיזהר בה, גם תפילת ערבית, אפילו שלפעמים אדם כבר הגיע עייף מהעבודה שלו, אבל דבר ראשון, להתפלל לתפילת ערבית. ומובא בשולחן ערוך, שאחרי שאדם מסיים את תפילת ערבית, שעניין לקבוע עיתים לתורה, ביום ובלילה, בפרט בלילה, שכבר אין את הטרדות של העבודה של הפרנסה, חשוב שבלילה גם כן יש מצווה והגית בו יום ובלילה, גם בלילה אדם צריך לשמוע שיעורי תורה, שיעורים בגמרא בדף היומי, שיעורים בהלכה, לדעת איך לקיים את מצוות הבורא יתברך.